מזמור נון וב. למנצח על יונת אלם רחוקים, לדוד מכתם, באחוז אותו פלישתים בגד. חונני אלוהים כשאפני אנוש, כל היום לוחם ילחצני. שאפו שוררי כל היום, כי רבים לוחמים לי מרום. יום אירא אני אליך אפתח, באלוהים אהלל דברו, באלוהים בטחתי לא אירא מה יעשה בשר לי. כל היום דברי יעצבו, עלי כל מחשבותם לרע. יגורו יצפונו, המה עקבי ישמורו, כאשר קיוו נפשי. על אבן פלט למו, באף עמים הורד אלוהים. נודי ספרת אתה, שימה דמעתי ונודך. הלא בספרתך, אז ישובו אויבי אחור ביום אקרא, זה ידעתי כי אלוהים לי. באלוהים אהלל דבר, באדוני אהלל דבר, באלוהים בטחתי, לא אירא מה יעשה אדם לי. עלי אלוהים נדריך, אשלם תודות לך, כי הצלת נפשי ממוות, הלא רגלי מדחי, להתהלך לפני אלוהים באור החיים.